חמל סנה 3, עוד יירוט. יוסי, ברגע שאנחנו יודעים כיוון, אני מבקש להתקן מיידית. 203 הגיע עכשיו, עושים סריקות במקום. יש דיווחים על רסיסים באזור גזרת תל אביב צפון, אנחנו בדרך לשם. צוותים שלנו כבר מגיעים למקום, נותנים לנו תמונת מצב ראשונית. למעשה אנחנו מנסים לחפש פה שרידים של רסיסים. במידה ונמצא רסיס, אנחנו קוראים לחבלן משטרה, חבלן משטרה מגיע, בודק את הנפל, מזכה אותו ומפנה אותו מהמקום. בתקופה האחרונה דגש בעצם על שוהים בלתי חוקיים. אתר בנייה שיש חשד לגביו שהוא מעסיק שוהים בלתי חוקיים. אנחנו בתקופה מאוד מאוד רגישה והציבור מאוד ערני. תגיעו בבקשה לרחוב הבעל שם טוב, פינת יפת לטובת חסימה. קיבלתי. הרגע פרסנו מחסום במטרה לבדוק אנשים חשודים, לבדוק רכבים חשודים. אחד הצירים המרכזיים של העיר זה רחוב דיזינגוף. אנחנו עוברים בין העסקים, אנחנו נותנים תחושת ביטחון, רואים שהכל בסדר, שאין אנשים חשודים. באמת, אתה יודע, לתת כמה שיותר אווירה, כמה שאפשר בתקופה הזאת, אווירה טובה, אווירה חיובית, שאנשים ירגישו בטוח לפחות ברחובות. היוזמה הזו, שהיא עכשיו בתחילתה, היא יוזמה מבורכת. בסוף הכוונה היא להגדיל את כוח התגובה, לצמצם את זמן התגובה.